שלום חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. ברוכים הבאים לשיעור חינמי נוסף שמבוסס על המאמר Masters of Love. ואנחנו נעשה היום שיעור ללא מצלמה, יש לי איזושהי תקלה עם זה, וממש חשוב לי להקליט לכם את השיעור, בלי דיליי. והקישור למאמר יש לכם למטה, מתחת לסרטון. ואתם צריכים לגלגל ולמצוא את הפסקה שמתחילה ב There are two ways to think about kindness. אם קשה לכם למצוא את זה, תעשו Control F, שזה בעצם חיפוש לפי מילים, לפי מילות מפתח, ותקישו את המילה ways, W-A-Y-S, וזה יביא אתכם, זה יראה לכם את כל ה מקומות במאמר הזה שיש שם את המילה ways, ואחד מהם זה המקום הזה. אז אנחנו ישר נתחיל, ואז אנחנו כרגיל, אני אקריא לכם את המשפטים, אנחנו נפרש מילים קשות, נפרש כל מיני תבניות דקדוקיות קשות, ואחרי זה אתם מוזמנים, אני אתרגם לכם, ואחרי זה, אחרי השיעור, אתם מוזמנים גם לקרוא את זה באופן עצמאי. אתם תמצאו, שוב, לא זוכר אם אמרתי לכם, אתם תמצאו את הקישור מתחת למאמר הזה, ויש שם גם קישור למידע על הדרכה אישית ממני. There are two ways to think about kindness. אוקיי, אז זה קל, כלומר ישנן שתי דרכים לחשוב על kindness, זה טוב לב, על טוב לב. You can think about it as a fixed trait. Either you have it or you don't. עכשיו, trait זה תכונה, אוקיי? זה תכונה של האישיות. זה פירוש המילה trait. אז, ו-as זה כ או כמו. שוב, למילה as יש הרבה פירושים, אבל בהקשר הזה זה כ או כמו. כלומר, מה בעצם הם אומרים? אוקיי, ויש פה גם את הביטוי either or. Either or זה או-או. באנגלית הם לא אומרים or-or, הם אומרים either or. כלומר אומרים, אז יש שתי דרכים לחשוב על טוב, על טוב לב, אתה יכול לחשוב על זה כתכונה שהיא fixed, שהיא קבועה. Either you have it or you don't, כלומר או שיש לך את זה או שאין לך את זה. Or you could think of kindness as a muscle. Muscle זה שריר. אז מה בעצם הם אומרים? או אתה יכול לחשוב על טוב לב כשריר. In some people, that muscle is naturally stronger than in others, but it can grow stronger in everyone with exercise. Okay, naturally זה אומר באופן טבעי. אני מזכיר לכם ש-ly זה אומר באופן. Strong זה חזק, וכשמוסיפים את ה-er, זה אומר יותר. משהו, ו-then זה מאשר, משתמשים בזה בהשוואות. ואל תבלבלו את זה עם המילה then, עם e, שזה אומר לאחר מכן. אוקיי, אז stronger אמרנו זה יותר חזק. grow בדרך כלל זה לגדול, או לגדל, בדרך כלל. אבל בהקשרים מסוימים זה יכול להיות להפוך ל. אז בהקשר הזה להפוך ליותר יתאים לנו. אז מה בעצם אומרים? הם אומרים, In some people, that muscle is naturally stronger than in others, but it can grow stronger in everyone with exercise. Exercise זה אומר תרגול או אימון. אז הם אומרים, בכמה אנשים, השריר הזה הוא באופן טבעי יותר חזק מאשר באחרים. אבל זה יכול להפוך לחזק יותר בכל אחד with exercise, כלומר עם תרגול. Masters, ואני מזכיר לכם שמבחינת המאמר הזה, Masters זה אנשים שהצליחו בזוגיות שלהם. Masters tend to think about kindness as a muscle. כלומר, המאסטרים, האלה שהצליחו, tend to, זה אומר נוטים ל, נוטים ל.
אוקיי, ואני מתרגם לכם את המשפטים האלה, אנחנו רצים על המשפטים האלה ולא מתעכבים, כי זה משפטים קצרים ויחסית קלים. אני רוצה להגיע למשפטים יותר מורכבים, ששם תהיה לנו יותר עבודה. Masters tend to think about kindness as a muscle. כלומר, מאסטרים נוטים לחשוב על טוב לב כשריר. They know that they have to exercise it to keep it in shape. אז exercise זאת מילה מעניינת, כי exercise בתור שם עצם זה אומר פעילות גופנית, תרגול, תרגיל, אבל בתור פועל, כפה זה to exercise, זה אומר לאמן או לתרגל. In shape זה אומר בכושר, זה ביטוי. תזכרו לכם, shape לבד זה אומר צורה. נניח מלבן, משולש, זה הכל shapes. אבל כשאומרים ש-in shape זה אומר בכושר. For example, it's important for me to stay in shape. זה חשוב בשבילי להישאר בכושר. אז keep it in shape זה אומר לשמור שזה יהיה בכושר. כי keep זה אומר לשמור או להחזיק משהו, להחזיק את זה בכושר. כלומר, הם יודעים שהם have to זה חייבים, כן? אני מקווה שאתם יודעים את זה. הם יודעים שהם חייבים לתרגל את זה, ה-it פה מתייחס ל-kindness, כן? לטוב לב. לתרגל את זה כדי לשמור את זה בכושר. They know, in other words, that a good relationship requires sustained hard work. בוא נראה איזה מילים יש לנו פה. Relationship זה יחסים. Require זה לדרוש. יש פה S, כי מדובר פה ב-present simple. Present simple זה כשמדברים על משהו קבוע, על חוקים כלליים, ופה מדברים על איזשהו חוק כללי. בגלל זה ב-he, she ו-it מוסיפים S, בגוף שלישי. משהו שהוא sustain זה אומר מתמיד. משהו שהוא sustain זה מתמיד, ממושך, זה פירוש המילה sustained. Sustain משהו, הפועל to sustain, זה אומר לשמור על משהו, להחזיק משהו בפעולה. אז משהו שהוא sustain זה אומר שהוא ממושך. כלומר, הם יודעים במילים אחרות, הם עקבדי הכוונה למאסטרים, כן? למומחים. הם יודעים במילים אחרות שיחסים טובים דורשים עבודה קשה מתמדת. If your partner expresses a need, explains Julie Gottman, and you are tired, stressed, or distracted, then the generous spirit comes in when a partner makes a bid, and you still turn toward your partner. Okay, אז פה אני אזכיר לכם כמה מונחים, הם משתמשים פה בכמה מונחים שדיברנו עליהם קודם בתחילת המאמר הזה. אז בואו קודם כל נעבור על המילים, זה משפט יותר ארוך, אז אנחנו נתעכב עליו טיפה יותר. בואו נראה אבל כמה נשאר לנו. טוב, האמת שיש לנו, עוד כמה שיעורים, נראה לי, על המאמר הזה, אבל זה ממש בסדר. אוקיי, אז express זה לבטא. Express זה לבטא, ובגלל שזה גוף שלישי, partner, כן, זה express says. Need, בהקשר הזה, זה צורך. אז כשאומרים לדוגמה I need you, זה פה זה הופך את זה לפועל, כלומר אני צריך אותך או אותך. אבל פה זה שם עצם, כי אנחנו יודעים את זה לפי אה זה אומר משהו אחד. I need זה אומר צורך. אוקיי, distracted, אוקיי, distract זה אומר להפריע. אז מישהו שהוא distracted זה אומר שכאילו תשומת לב שלו מוסתת. אוקיי, distract זה אומר להסיב תשומת לב ממשהו. אז כשאומרים you are distracted זה אומר שכאילו אתה לא נמצא שם תכלס. Spirit זה אומר נפש, וgenerous זה אומר נדיב. כלומר generous spirit זה אומר נפש נדיבה. Comes in זה אומר נכנסת, כלומר מישהו שהוא come in זה אומר שהוא נכנס. אנחנו עוד מעט נראה בהקשר הזה מה זה אומר. ואני מזכיר לכם ש-make a bid, make a bid זה ביטוי שהוא לקוח מהמאמר הזה. Bid כעיקרון זה הצעת מחיר.
כלומר ביד, נניח יש את זה במכירה פומבית, מי שעושה ביד, זה אומר שהוא מציע מחיר כלשהו על המוצר. אבל במונחים של המאמר הזה, to make a bid, זה להפנות את תשומת הלב של בן או בת זוג למשהו. זה נקרא to make a bid. למשל, אם אני אומר לאשתי, תראי איזה ציפור יפה. A make a bid. אני כאילו זורק שם משהו, ואז זה תלוי בה אם היא תשתף איתי פעולה ותפתח את זה, שהיא תענה על הביד הזה, על הצעת מחיר הזאת שעשיתי לה, או שהיא פשוט תתעלם מזה. אז כשהפרטנר makes a bid, זה אומר שהבן או בת זוג, הם מפנים את תשומת הלב שלכם למשהו בסביבה נניח, ואז אנחנו יכולים או להתעלם מזה או לשתף עם זה פעולה ולפתח את זה. ו-turn to work your partner, זה אומר לשתף פעולה, זה אומר כאילו להסתובב כלפי הפרטנר שלך או לשתף איתו פעולה ולפתח את השיחה בהקשר לדבר הזה. כלומר, turn to work זה אומר כאילו להפנות את תשומת הלב שלך לפרטנר שלך. זה מה שזה. אז בואו נראה עכשיו את המשפט הזה. If your partner expresses a need, כלומר אם הפרטנר שלכם מבטא צורך, explains Julie Gottman, כאילו מסבירה ג'ולי הזאת, שהיא אחת החוקרות פה, and you are tired, stressed or distracted, ואתה עייף, לחוץ, מוסת, then the generous spirit comes in. אז הנפש הנדיבה נכנסת. When a partner makes a bid, כשהפרטנר הוא באמת מפנה את תשומת לב שלכם, נכון? אמרנו makes a bid זה להפנות תשומת לב כלפי משהו. And you still turn toward your partner, ואתם עדיין מפנים את תשומת לבכם לכיוון של הפרטנר שלכם. כלומר, תכלס מה הכוונה במשפט הזה? שאנחנו גם אנחנו עייפים ולא בא לנו, אנחנו עדיין לא מתעלמים מהפרטנר כשהוא או היא, כן, כשהם אומרים משהו. אז אני אקריא לכם שוב באנגלית, כנהוג גם משפטים ארוכים, ואז אני אתרגם לכם את זה לעברית. If your partner expresses a need, explains Julie Gottman, and you are tired, stressed or distracted, then the generous spirit comes in when a partner makes a bid and you still turn toward your partner. אם הפרטנר שלכם מביע צורך, מסבירה ג'ולי גוטמן, ואתם עייפים, לחוצים או מוסתים, אז הנפש הנדיבה נכנסת, כאשר הפרטנר מפנה את תשומת הלב שלכם למשהו, ואתם עדיין מפנים את תשומת הלב כלפי הבן זוג שלכם או בת זוג. In that moment, the easy response may be to turn away from your partner and focus on your iPad or your book or the television, to mumble, and move on with your life. But neglecting small moments of emotional connection will slowly wear away at your relationship. אוקיי, משפט ארוך, של 4 שורות. בואו נראה מה אומרים לנו. Response זה אומר תגובה. Turn away זה אומר להפנות את הגב למשהו, למישהו. Turn away from זה להפנות לו או לה את הגב שלכם. Focus, להתמקד. Mumble, למלמל. זה Move on, להמשיך. Move זה אומר לזוז, לנוע, אבל move on זה להמשיך. Neglect, פה זה neglecting, אבל זה בא מהמילה neglect, זה אומר להתעלם מ. Wear away, זה אומר לגרום נזק בהדרגה. Wear away, זה אומר משהו שגורם נזק שלב אחר שלב אחר שלב בצעדים קטנים. זה ביטוי שנקרא wear away at.
זה לגרום נזק ל, אבל בתהליך מאוד מאוד איטי. אולי יש איזשהו ביטוי בעברית יותר מדויק, אבל אני חושב שזה ממש מעביר את הרעיון, מה שאמרתי כרגע. אז בואו נראה מה המשפט הזה אומר. In that moment, כלומר באותו רגע, the easy response may be to turn away from your partner. כלומר, התגובה הקלה עשויה להיות להפנות את הגב לבן או בת זוג. And focus on your iPad, ולהתמקד באייפד שלכם, or your book, או בספר שלכם, or the television, או טלוויזיה, to mumble, למלמל, and move on with your life, ולהמשיך בחיים שלכם. But neglecting small moments of emotional connection will slowly wear away at your relationship. אבל להתעלם מרגעים קטנים של חיבור רגשי, באיטיות יהרוס את היחסים שלכם. נכון? כי slowly זה באיטיות, ו-wear away at, זה כבר כעיקרון אומר באיטיות, אבל פה הם ממש מדגישים שזה יקרה באיטיות, שזה באיטיות, זה להרוס משהו באיטיות, wear away at. אוקיי, אז בואו נראה. עכשיו אני אקריא לכם שוב את המשפט הזה, ואחרי זה אנחנו נעבור על זה שוב. In that moment, the easy response may be to turn away from your partner and focus on your iPad or your book or the television, to mumble and move on with your life. But neglecting small moments of emotional connection will slowly wear away at your relationship. באותו רגע, התגובה האיטית, סליחה, התגובה הקלה, עשויה להיות להפנות את הגב לפרטנר שלכם, ולהתמקד באייפד שלכם, בספר שלכם, בטלוויזיה, למלמל, ולהמשיך עם החיים שלכם. אבל להתעלם מרגעים קטנים של חיבור רגשי, באיטיות יהרוס את הזוגיות שלכם. או יחסים שלכם. Neglect creates distance between partners and breeds resentment in the one who is being ignored. משפט יפה. Neglect זה, היה לנו את זה פה בניגלקטינג. Neglect זה יכול להיות להתעלם או התעלמות. אז במקרה הזה זה התעלמות. Create זה אומר ליצור, ויש פה S בגלל שזה גוף שלישי, he, she ו-it, create. Distance זה מרחק. Breed, breed כעיקרון זה, יש לזה כמה פירושים, אבל בהקשר הזה זה ליצור משהו. Breed זה גם לזווג, כלומר כשמדברים על בעלי חיים, to breed זה אומר לזווג בין בעלי חיים. אבל breed בהקשר הזה זה ליצור. Resentment זה אומר כעיקרון תחושה שלילית, סלידה ממשהו, זה פירוש המילה resentment. הסתכלתי עכשיו במילון, המילון מתרגם את זה בתור טינה. בקיצור, אז ההתעלמות יוצרת מרחק בין הפרטנרים ויוצרת טינה. In the one who is being ignored, כלומר באחד שמתעלמים ממנו. Being ignored זה כאילו שמתעלמים ממנו, זה אחד הזמנים, לא ניכנס לזה כרגע. אז כי ignore זה להתעלם. אז הם אומרים בעצם neglect creates distance between partners and breeds resentment in the one who is being ignored. אז ההתעלמות יוצרת מרחק בין הפרטנרים ויוצרת טינה באחד שמתעלמים ממנו. אוקיי חברים, אז זהו, זה אני, השיעור היום היה בערך 20 דקות ואני אשתדל לעשות את השיעורים בתדירות גבוהה יותר, אפילו בפורמט כזה כשיש לי הפסקה בין דברים, ככה להקליט קצת ולשלוח לכם,
ותזכרו שאנגלית זה, אתם יודעים, ללמוד אנגלית זה סוג של עבודה פנימית, זה מפתח בנו הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד תכונות יפות מאוד, כמו התמדה, כמו להתגבר על עצמנו, גם כשלא כל כך רוצים, משמעת ועוד כל מיני דברים. ואם אתם רוצים לעשות הערכה מדויקת של הרמה שלכם ולקבל ממני המלצות, אז מתחת לסרטון אתם תמצאו פרטי יצירת קשר. תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום מקסים, שלח לכם המון אהבה. ביי ביי.